לפני יומיים נפתח שבוע הספר העברי, שבו משתתפים כ100 מוציאים לאור שמציגים מבחר ענק, באמת גדול ורב של אלפי כותרים, וזו הזדמנות מצוינת במיוחד לסופרים החדשים, שמציגים את ספר הבכורה שלהם באופן חגיגי מהרגיל, ורבים מהכותבים יעידו שזו גאווה בלתי רגילה לראות את הספר שעמלת כל כך קשה להוציא אותו לאור, מוצא למכירה לצד ספרים רבים אחרים של טובי הסופרים. אנחנו ננסה לשמוע מעט על תהליך הוצאת הספר, ומי שיסייע לנו הוא אודי אוחנה, הוא מנכ"ל הוצאה לאור. שלום לך, אודי. שלום דלי. אז קודם כל זה לא פשוט להוציא ספר, נכון? העניין הוא הרבה יותר פשוט מלפני אילו שנים, אבל עדיין לא פשוט. קודם כל נכון, זה תהליך. אולי אני אמחיש את זה באמצעות ביטוי שטבע אחד המחברים שלנו, והוא קרא לתהליך או לחדר הגרפיקה חדר לידה. שם למעשה נולד כל התהליך של הוצאה לאור, ולכן יש מצד אחד את הרגש שבתהליך, ומצד שני את הכאבים שבתהליך, ואני אשמח לפרט גם על הכאבים וגם על... אבל רק עוד לפני שנפרט על הכאבים ועל הרגש, בעצם, אתה יודע, זה קרה גם במוסיקה, ברגע שהדברים הטכניים נעשו יותר פשוטים, בעצם כל אחד יכול. איך אתה יכול להגיע למצב שאתה גם עושה ספר וגם אתה מגיע אל הקוראים בקצה? אני חושב שהקוראים הם החלק החשוב, או בשם אחר תודעת הציבור. לכן יש תהליכים מקדימים שלי כמול, שאני מאבחן את כתבי היד ואומר, יותר נכון הלקטורים, העורכים, אומרים מה נכון לצאת איתו במהדורה מסחרית כזו שתימכר בחנויות הספרים, או מה יצא במהדורה אישית. זאת אומרת, מדובר, ואתה אומר לקטורים ברבים, מדובר בהרבה אנשים שצריכים לקרוא הרבה הצעות שמונחות בערימות על השולחן. יש הצפה ענקית, נכון? אנחנו מקבלים לידינו כ100 כתבי יד בחודש. כמות לא מבוטלת. 100 כתבי יד בחודש, מדובר במול אחד. נכון. אצלך ב100, זה לא יאומן. השלב הבא, בחרת ספר, מה אתה עושה מכאן? מכאן יש תהליך סדור שמתחיל למעשה בעריכה. בחלק מהמקרים מדובר בעריכה לשונית בלבד, בחלק מהמקרים בעריכת תוכן, כמובן הגהות וכדומה. לתהליך הזה למעשה שותף המחבר בכל חלקיו. תהליך מאוד מאוד מעניין, מאוד רגשי, ואנחנו מקפידים מאוד לפסוע יחד עם המחבר בתהליך הזה ולא לעקם את זרועותיו. ובקצה כמובן יש את העיצוב, את העריכת העטיפה וההדפסה, ולאחר מכן תהליכים חשובים נוספים שהם הפצה ויחסי ציבור. אני מסתכל פה על השולחן, הבאת כמה ספרים לדוגמה, ואני רואה פה באמת כל מיני כיוונים, מרומנים דרך ספרי ילדים, עבור בו, לאן נעלמו 300%? איך מצליחים בבורסה בלי גם ספרים מהסוג הזה? נכון מאוד. יפה, אני מאוד מודה לך. אני רואה מאוחנה שאתה רוצה להגיד עוד משהו. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ולומר שזו הזדמנות פז להזמין את הציבור הרחב לבקר בשבוע הספר ולתת ליוצרים בראשית דרכם הזדמנות ועידוד. תודה רבה לך. תודה לך. תודה רבה, אודי אוחנה.